ערב הוקרה. כך הגדירו המארגנים את האירוע הזה בבית הגדודים במושב אביחיל שבשרון. הוקרה של לוחמים למי שפעלו למען ההכרה במה שקרה להם בעקבות הצלילות בנחל הקישון. הזמנו כאן בעצם את כל מי שסייע במשך 12 שנה האלה של המאבק. פרשת הסרטן בשייטת שנחשפה לפני יותר מ-20 שנה טלטלה את המדינה. לראשונה, צהל הודע כי במשך שנים שלח את המובחרים בלוחמיו לצלול במן נחל הקישון המזוהם. אנחנו צללנו בקישון, בנמל קישון, בנמל חיפה ובתווך ביניהם. הלוחמים האלה וחבריהם שהלכו לעולמם סיכנו מאות פעמים את חייהם בפעולות חשאיות הרחק מגבולות המדינה. לאחר שנים התברר להם שהסיכון האמיתי נמצא בכלל בבית. המספרים בלתי נתפסים. כ-500 לוחמים חלו בסרטן, מתוכם לצערנו נפטרו כבר 100. אני היום בגילי, אחרי 5 סרטנים שונים, נמצא בטיפולים ונמצא במעקבים. איבדנו המון חבר'ה שסבלו מכל סוגי הסרטן האפשריים, כל סוגי הפרקינסון, כל סוגי המחלות. לאירוע האמש באו מפקדים בכירים של השייטת שפקדו על הלוחמים שנפגעו. לקח עוד 20 שנה של מאבקים של חלק גדול מהחברים שלי, גם אני הייתי מעורב, גם אני סייעתי, והצלחנו בעניין הזה לקדם את זה לאן שצריך, ואני שמח. הצלילות בקישון התחילו לפני יותר מ-50 שנה. הלוחמים של השייטת והילתם, היחידה למשימות תת-מימיות, נשלחו לקישון כדי להתאמן בין השאר על צליחת התעלה. היות ועל הקיר של המבדוק של מספנות ישראל, אנחנו בנינו את ההדמיה על הקירות שנמצאים בתעלת סואץ. ושם היה לנו את המפתח של ה-200 ומשהו מטר לדמות את התעלה. במשך שנים הוזרמו לקישון כמויות אדירות של שפחים כימיים ואורגניים מ7 מפעלים באזור חיפה, עד שהפך לאחד הנחלים המזוהמים בעולם. למרבה הטרגדיה, אז לא הייתה מודעות לאיכות הסביבה. אני עצר לי שלא היינו מספיק אולי ערנים ולהגיד עצור. לאחר שכמה מהלוחמים חלו בסרטן, הם הבינו שאין פה מקריות. ואז מסטטיסטיקה די פשוטה, פתאום ראינו שיש הרבה מאוד לוחמים, גם מ-13, גם מ-707 וגם מילתם, שבעצם חולים במחלת סרטן, ולכולם יש איזשהו מכנה משותף אחד. הם כולם צוללים כבדים בקישון. כשהפרשה נחשפה בשנת 2000, בצהל ניסו להכחיש את הקשר בין החולי לצלילה בקישון. הרמטכ"ל דאז שאול מופז החליט להקים ועדת חקירה שתבדוק את טענות הלוחמים. בראש הוועדה עמד השופט בדימוס מאיר שמגר. אנחנו יצאנו כולנו כחבורה לקרב, ולא נשאיר אף אחד מאחור. עד שלא נדאג לכולם שיהיו מטופלים, אנחנו לא נשקוט ולא ננוח. לאחר שנים של שמיעת עדויות ובדיקות רבות, הוחלט להכיר בלוחמים שחלו כנכי צהל. קם שר ביטחון חדש, אהוד ברק, והקים ועדה נוספת שבעצם מחקה את כל ההישגים הללו. הוא לא נתן לנו את ההכרה. אנחנו לא דרשנו מה, אנחנו לא באנו להילחם במדינה. כשאני בא לבית משפט ואני רואה על הקיר כתוב מדינת ישראל נגד ניר פלטיאל, זה לבד צורם לי. זה לבד הרס אותי, זה לבד השפיל אותי. וזאת הייתה ונשארה שערוריה שאני מקווה שאנחנו בשלבים כדי לתקן אותה. מאז יצאו הלוחמים לשעבר שוב לקרב על חייהם, קרב שהסתיים כנראה בחודש פברואר האחרון. בני גנץ בשבתו כשר הביטחון הקים צוות פעולה שהחזיר להם את ההכרה שכה מגיעה להם. לקח הרבה שנים לייצב את הקו ולהביא את המדינה להכרה שאנשים האלה הקריבו את החיים שלהם ותרמו תרומה עצומה לביטחון תוך סיכון אישי מאוד גדול. ההכרה הרשמית בנכות של הלוחמים עושה צדק היסטורי. חבל רק שזה לקח כל כך הרבה זמן. אנחנו נולדנו והתאמנו לנצח. ואנחנו ננצח.